לפני המון שנים היה הר געש תת-ימי שעמד לו באמצע האוקיינוס הכרמלי. מתוך האוקיינוס התפרץ הר הגעש. נסענו במנהרת הזמן בכדי לראות מה קורה. פתאום התגלה לנו הר געש שממש התפרץ מולנו. אז ניסיתי לעצור את ההתפרצות. קפצתי לתוך הלוע של הר הגעש, התכוונתי לדחוף את קירות הר הגעש, וכך לעצור את ההתפרצות. כשכמעט סיימתי לסתום, עפה עליי חתיכת לבה שפגעה לי בחזה. נאלצתי להיכנס לתוך ארון הזמן עם החבורה, והעבירו אותי מיד לבית החולים. כשהבראתי, חזרתי שוב בארון הזמן ללוע הר הגעש, אך הפעם הצלחתי לסתום את הלוע, ועוד נזהרתי והצלחתי לסתום. וכך הצלתי את החיות שהיו באוקיינוס הכרמלי. אבל חיה אחת ענקית הצליחה איכשהו לפתוח את הלוע של הר הגעש בחזרה, וזה גרם להתפרצות קטנה. חזרתי שוב במנהרת הזמן, ובעצם ראיתי שבשטח יש הרבה אבנים ומאובנים. אז הבנתי שהחיות לא שרדו.